סטודנטיות וסטודנטים יקרים, עם תום הסמסטר הלא פשוט הזה, אנחנו מבקשים להביע את הערכתנו על המאמצים שהשקעתם. מאמצים שעזרו לנו להפוך את הסמסטר הזה לסמסטר עם חוויית למידה איכותית למרות הכל. עבדתם קשה לאורך כל הסמסטר, ואנחנו רוצים לאחל לכם הצלחה רבה בעבודות החלף ובמטלות של סוף הסמסטר. אנחנו כבר עובדים במרץ לקראת השנה הבאה, ואת כל הפרטים נעדכן אתכם בהקדם. אנחנו ממש לפני ראש השנה, וזאת ההזדמנות לאחל לכם ולכל המשפחות שלכם שנה טובה. וגמר חתימה טובה, והרבה בהצלחה.